זהו. על הניסים. זוכרים משהו? למדנו כבר מה זה על הניסים? על הפורקן, על הישועות, על הנחמות. לא, עוד על הנחמות עדיין. על הניסים למדנו, עכשיו זה חלק ב' היום. חלק א' דיברנו. על הניסים אמרנו, על הפורקן, על הישועות, על הישועות ועל הנפלאות. אמרנו על הנפלאות? כן, כן. הישועות, הנפלאות לפני הישועות. הנפלאות ועל הישועות. יש ככה. קודם כל בנוסח, נביא את הנוסח של ה... יש נוסחות של אשכנזים ויש נוסחה של ספרדים. יש הבדלים. זה לא סתם. הם אומרים על המלחמות. הספרדים לא אומרים על המלחמות. אה? על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות. אנחנו כבר דיברנו גם על הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות. אז על הניסים דיברנו כמו שהיה במצרים. היה ניסים במכות, אבל צריך אחר כך פורקן לצאת משם, ועל הפורקן זה היציאה. על הגבורות זה להראות לנו שאנחנו יצאנו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה. ועל התשועות, שגם אחרי שיצאת מארץ מצרים ואתה נמצא במדבר, מי יושיע אותך שם? קריעת ים סוף, כל מה שיש מסביב. ועל הנפלאות, זה ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה שאף אחד לא יודע. נפלא. נפלא זה מלשון מוסתר. כי יפלא ממך דבר. הכל מוסתר. קורה לבן אדם כל יום נפלאות והוא לא מרגיש אותם. רק הקדוש ברוך הוא עושה נפלאות לבדו, רק הוא לבד. אחר כך, ועל הנחמות, ועל הנחמות. הגענו לנחמות. מה זה הנחמות? מה זה נחמות? הרי אתה היית בתוך בלגן, הקדוש ברוך הוא בסוף הושיע אותך, הושיע אותך. עכשיו אחרי שנושענו אנחנו שואלים אותו בינינו עכשיו שאלה, מה זה כל הצרות שהיו? הושעת אותנו, הרמת אותנו, הבאת אותנו, מה זה כל הצרות? יש שבע דנחמתה. אחרי תשעה באב אנחנו אומרים שבע הפטרות של נחמה, נכון? נחמו, נחמו עמי, נכון או לא? נחמה. מה זה נחמות? נחמה זה הקדוש ברוך הוא מסביר לך למה היה לך את כל הצרות האלה. אתה יודע מה זה? נכון, ניצלת אותי, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, זרוע נטויה, ממש ניסים ונפלאות. עכשיו אנחנו איתו במדבר אוכלים מן. אתה אוכל מן, אתה רוצה לדבר עם הבן אדם, אתה רוצה לדבר, יש דיבורים, מה העניינים, מה נשמע, עכשיו אוכלים. אז אתה שואל, תגיד לי ריבונו של העולם, מה העניין הזה של מצרים? אומר לך הקדוש ברוך הוא, תדע לך, כדי להחזיק מעמד בצבא אתה צריך טירונות שלושה חודשים. למה? כדי שתהיה חייל טוב. ואם אתה רוצה להיות צנחן אתה צריך חצי שנה טירונות. ואם אתה רוצה להיות טייס, שנתיים טירונות. ואם אתה רוצה להיות בסיירת מטכ"ל, שלוש שנים טירונות. רק ככה מתחילים בכלל. תקבל מכות כמו שצריך, ייקחו אותך, יכניסו אותך לכל מיני מקומות שלא חלמת בחיים. אה?
ככה אתה יכול להיות בסיירת מטכ"ל. ככה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תגיד לי, איך תחזיק מעמד 6,000 שנה? כל הגויים עליך, כל הצרות עליך, אתה עומד וממשיך הלאה. כמה טירונות צריך לדבר כזה? ها 400 سنه نتانا لنا الكדוش برخو 210 سنه تيرونوت نورد لنا شليش وليت حصي تيرونوت اه كخا مركن اخشاب حريش ياتم ايتم سما بתוך مصرين ראיתם את כל הזוהמה, ראיתם את כל הזה, עכשיו, כשתראו את התורה, מה תגידו? וואו! הקדוש ברוך הוא אומר, למה עשיתי לכם את כל זה? כדי שתעריכו מה אני מביא לכם. איך בן אדם יעריך את התורה? נשים אותו קודם כל בתרבויות הכי גדולות, ואחר כך, שים אותו. הקדוש ברוך הוא רצה להביא את חווה לאדם הראשון. איך הוא הביא לו את חווה? איזה פטנט הוא עשה לו? אמר לו, תשמע, אתה לא יכול להיות לבד, אתה לא יכול להיות לבד, אתה חייב איזה משהו. אמר לו, בסדר, מה נעשה? אמר לו, כך, כנס לגן חיות, חר לך, חר לך אחד מהם. ראה ג'ירפה, אמר, זה יכולה להיות אישה בחייך. ראה קרנף, קרנפית. איזה קרנפית, השם ישמור, תראה איזה קרן יש לה. ראה פיל. ראה זה, אמר, מה זה הדבר הזה? הלך ובדק את כל החיות, וראה ששום חיה לא יכולה להיות אשתו. שום חיה לא יכולה להיות אשתו. אחרי שראה את כל זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו אני אביא לך את האורגינל. ואז כשהוא הביא לו את חווה, כתוב, זאת הפעם, עצם מעצמי, וואי, זה יופי. ואיך הוא אמר יופי? אם היה מביא לו את חווה בהתחלה, היה אומר, בטח יש יותר טובה ממנה. הלך, הביא לו את כל החיות, אמר לו, ראית את הבלגן? עכשיו תקח את חווה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו קודם כל להיות בארץ מצרים, לראות את התרבות הכי גדולה בעולם, מי הם, ואז אתה תלמד מה אתה מקבל ביד שלך. כל הגלויות, כל מה שיהיה, אנחנו כבר עברנו את העיקר. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תחזיקו מעמד, לכן זה הלחמות. אותו דבר בחנוכה. בחנוכה הקדוש ברוך הוא הראה לנו אחר כך, אחרי שניצחנו, הוא הראה לנו למה היה לנו את כל הבלגן הזה, למה היינו שמה, למה גזרו עלינו גזרות, למה כל זה. זה היה כדי לחסן אותנו, לתת לנו את הדבר הנפלא הזה שנקרא חנוכה. אז נחמות זה לנחם, להראות לך שכל מה שהיה לך זה היה הכל מאת השם. פתאום כשבן אדם רואה את זה מדבר אחרת. אומר, לא ידעתי, אדוני, כל זה היה בשביל העניין הזה. רציתי להביא אותך למדרגה מסוימת, אבל אי אפשר להביא אותך למדרגה הזאת. איך אני אעלה אותך למדרגה? אני צריך לעשות לך ירידה כדי שתעשי שפונג ועלייה. תביא את הרביעות, ואז אתה עולה. כשזה הבאת לך את כל הצרות של חנוכה כדי להרים אותך למעלה. מה? זה ניסיון שאפשר להגיע על ידי כפירה כאילו. אם אתה מקבל מקוש בו, כי אתה יכול להגיע על ידי כפירה. נכון, אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מסדר לך את הניסיון בצורה שהוא נמצא על הגבול, שאתה יכול לעמוד בו. זה יכול, כל דבר יכול להביא אותך לפה, ויכול להביא אותך לשם. כל החוכמה אתה מתגבר. אבל
אמר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים למה הייתם במצרים? למה צריך את כל הזיכוך הזה? אמר להם, כי אתם הייתם בתוך הנשמות של אדם הראשון. ואדם הראשון בא הנחש והטיל בו זוהמה. הנחש הטיל זוהמה. נו, מה נעשה עכשיו? כתוב 130 שנה אדם הראשון פרש מאשתו, ואז יצא לו זרע לבטלה, ושכל התומה לקחה את זה, את הזרע הזה, גנבה את זה. כתוב, והכל נשמע בית פרעה, והכל קוף למד, והכל, מה זה והכל? קוף למד, כמה זה? 130 שנה של אדם הראשון, ששם יצא לו מה שיצא לו, הכל נשמע בית פרעו, זה נמצא אצל פרעו עכשיו. לכן המטה שלהם מה הוא? נחש, נחשים שם. למה הם נחשים? כי הם הולכים על הבטן. העיקר זה הבטן, מה קורה בבטן קודם כל? סביעה, לא סביעה, אכלנו, לא אכלנו, הכל קשור לבטן. עם ישראל היה בארץ מצרים כדי לתקן את החטא של אדם הראשון, ואחרי שתקנו את החטא של אדם הראשון, במתן תורה הם היו נקראים אדם הראשון לפני החטא. היה כמעט היה תיקון לעולם. רק מה קרה באמצע? בא חטא העגל, החזיר את הנחש בחזרה לבלגן. אז כשהקדוש ברוך הוא אמר לנו, כל מה שהייתם בארץ מצרים, אתם תיקנתם את חטא אדם הראשון. ועל הנחמות. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לנו בחנוכה. כדי שיהיה לכם נס חנוכה, להתנוסס למעלה, כדי שתהיה מתנוסס, אתה חייב לעשות ירידה. ואז ירדנו ועלינו. זה נקרא ועל הנחמות. מה נשאר לנו? שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מה הפירוש שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה? נכון. אבל מה זה נקרא? זה גם אחד הנחמות. בימים ההם היה לנו נס, והנס הזה נפתח לנו גם בזמן הזה. מכיוון ששם כבר נפתח הנס, כל פעם שמגיעים לזמן הזה, הקדוש ברוך הוא מביא את הערה הזאת שהייתה באותו זמן של הנס, מכניס אותה אלינו. אוי, מה שאתה יכול להשיג בחנוכה כשמגיע האור הזה שהיה צריך. כשהאור הזה מגיע, העולם נראה אחרת. עוד מעט נסביר. תגיד לי, סנחריב, כמה ראשי גייסות מתו אצל סנחריב? איזה נס היה? 180,000. 185,000 שומרים. לא עשו על זה נס. לא קבעו על זה ניסים. עם ישראל היה להם הרבה ניסים בדרך. הרבה ניסים בדרך. עשו סיסרה, אתם יודעים מה זה סיסרה? סיסרה. בן אדם שצועק צעקה אחת, האריה שעומד מולו מקבל שיתוק בכל הגוף שלו. רק הוא צועק. האריה יכול לצעוק לידו? אתה לא שומע את האריה. היה עם הזקן שלו כשהיה הוא נכנס לים. מוציא... מה זה? חצי טון דגים היה מוציא. זה יוצא עם הזקן, הזקן שלו זז. יודע מה זה? ענק. 900 סוסים כדי לסחוב אותו. יודע מה זה? סיסרה? לא היה סתם בן אדם. ואיזה ניסים היה איתו? עשו על זה איזה חג, איזה משהו, כלום. למה על חנוכה עשו חג?
מכיוון שקורה מאורע בעם ישראל, איך אתה יודע אם לקבוע אותו לדורות או לא? אתה מחכה שנה, ובאותו תאריך החכמים מסתכלים בשמיים, אם רואים את אותו אור שהיה בהתחלה יורד, זה סימן שזה כבר נקרא חג, זה מחוגה. כל שנה, בום, יורד השפע. שבועות, נהיה מתן תורה כל שבועות. פסח, נהיה חג החירות כל, ולכן זה נקבע לחגים. רק אם יש אור. בסיסרא לא היה שום אור אחר כך. רק פה. לכן אנחנו אומרים, בימים ההם, בזמן הזה, האור יורד גם בזמן הזה אלינו. איפה שאנחנו פה. שמונה ימים, כל יום חצי שעה. על זה נדבר את זה. על זה נדבר, למה יש הרבה דברים על חנוכה שחייבים לדעת. מה? סיסרא לא הוא, הוא היה רק שר צבא, אבל הוא בא עם כל הצבא שלו על מי? על עם ישראל. הוא רצה להרוג את כולנו, להשמיד את כולם. הקדוש ברוך הוא הוציא כוכבים ממסילותם כדי להפך את כל המהלך. הוא לא היה, הוא היה רק שר צבא, אבל הם באו להשמיד את כל היהודים. כולנו רצו להשמיד, גם המן היה אחד, אבל הוא רצה לסחוב. טוב, ברוך הבא. אה? לא היה לנו בעיה רק עם סיסרא. היה לך בעיה עם סיסרא ואומץ, לא נורא. כמו שגוליית ודוד. לא עשו על זה נס. בעיה פרטית. אבל סיסרא זה היה בעיה כללית. מה סיסרא? סיסרא בא, הלכו לדבורה הנביאה, מה עושים? מה עושים? תראי מה הולך להיות כאן. הולך להיות פה בנגן. לא ידעו מה לעשות. היו צריכים לאסוף את כל עם ישראל למלחמה. למה בן אדם הזה מפחיד? הוא היה בא הורג את כולם, לא משאיר לנו כלום. הוא וכל פמליה דילה. אלא מה? בימים ההם, בזמן הזה, גם בזמן הזה, בימי, עכשיו מתחילים את העל הניסים של חנוכה. בימי מתתיה בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי ובניו. אנחנו בדרך כלל רגילים להאריך כל כך הרבה. מתתיה בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי ובניו. מה קרה? מה קרה? אז קודם כל צריך לדעת, עם ישראל זה עם של הכרת הטוב. אנחנו אנשים מכירים טובה. בא בן אדם, קם ועשה לעם ישראל ניסים ונפלאות, במסירות נפש. בא להילחם, אנחנו כשנזכיר אותו, נזכיר את כל מה שהיה. התתיה, בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי, ובניו, הכל ביחד. למה? עם ישראל מכירים טובה. אתם יודעים כמה פעמים אמרו את זה מאז חנוכה? בערך. כל עם ישראל ביחד. כמה? מיליארדים של מיליארדים. כמה פעמים אמרו בימי מתתיה בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי ובניו. למה? להכיר טובה. אנשים עשו לנו, תראה מה, כמה הם קמו בשבילנו. מה זה אבל? למה לא כתוב בימי? בתאריך כך וכך, בזמן כך וכך. לא אומרים תאריכים. במקום להגיד תאריך מה אמרו? לא תאריכים. אומרים את האנשים שהיו אז. גם להודות להם
וגם להגיד לך שהמאורע הוא על שם הצדיקים האלה. מה שהיה שם זה בזכות הצדיקים האלה. למה? למה בזכות הצדיקים נהיה הנס הגדול הזה? גם אצל על הניסים של פורים, מה אומרים? בימי מרדכי ואסתר. על שם הצדיקים. לא על שם התאריך. הצדיקים עצמם שהיו שם. אבל יש הבדל בין בימי מרדכי ואסתר לבין כאן. אתה אומר פה בימי מתתיה, בן יוחנן. הזכרת את אבא שלו. אצל מרדכי, מה אתה אומר? בימי מרדכי ואסתר. תגיד, בימי מרדכי בן? בן יאיר. בן יאיר? נכון? מה? לא משכר. איך? במגילה לא משכר בן. במגילה כן, אבל פה בתפילה, כשאתה אומר, אתה אומר, בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה, כשעמד עליהם המן הרשע, לא אומרים בן. למה? כי השם של הבן אדם הזה, יוחנן, יוחנן היה כהן גדול, ורצו להזכיר אותו כדי להזכיר זכות אבות. יש כאן מישהו שהיה ענק והיה גדול בעם ישראל, שקראו לו יוחנן כהן גדול. תגידו עכשיו, יוחנן כהן גדול, הוא היה הבן של מי? ניחושים, ניחושים. יוחנן כהן גדול היה הבן של מי? שמעון הצדיק, שהיה משירי כנסת הגדולה. מי היה הבן שלו? יוחנן כהן גדול. ויוחנן כהן גדול היה כהן אדיר. אז אנחנו מזכירים את מתתיה עכשיו. תגידו, מי הכהן הגדול כאן? בימי מתתיה בן יוחנן כהן גדול. על מי הולך המילה כהן גדול? מי שחשב עד היום שזה על מתתיה, הרי לו לדעת שמתתיה לא היה כהן גדול. מתתיה לא היה כהן גדול. מי שהיה כהן גדול זה היה יוחנן, אבא שלו. בימי מתתיה, פסיק. בן יוחנן כהן גדול, הוא היה בן של יוחנן הכהן הגדול. מי היה הכהן הגדול? יוחנן. ולכן מזכירים, וצריך להזכיר פה כהן גדול. חייבים להכניס לתמונה פה כהן גדול, כי אחרת זה לא ילך. ואנחנו נסביר למה. נסביר למה. נגיד יש שומרים השני גם כן. אבל קודם כל תדעו, יוחנן כהן גדול. אתם יודעים מה קרה ליוחנן כהן גדול אחרי 80 שנה? הוא נהיה צדוקי. וכתוב שתקנו אותו. ככה מביאים הקדמונים. תקנו אותו. איפה תקנו אותו? יש בגמרא ממרה שאומרת, נר חנוכה עומד בחנות של החנווני. שמעתם את זה פעם? נר חנוכה בחנות של חנווני? זה לא קשור אלינו. חנווני זה אותיית יוחנן שתקנו אותו. תקנו אותו חזל. עשו לו תיקון. למה? כי הוא היה כהן גדול מאוד רציני, היה בן של שמעון הצדיק, אז הוא כהן גדול. למה? שניהם יחד מזכירים גם את מתתיה וגם את יוחנן. למה? הקדוש ברוך הוא עושה ניסים רק למי שיודע שהכל זה מאת השם. אם אתה חושב שאתה עושה משהו, לא יהיה לך נס, יהיה לך זקנבות. שום ניסים לא יכול להיות. מתתיה, מתתיה. מי נתן לנו את הכל? מי עשה לנו את כל זה? מי נתן לנו? זה המתנה של הקדוש ברוך הוא. מתתיה, זה מתתיה. ואיך קוראים לאבא שלו? יו. מי זה יו? זה הקדוש ברוך הוא. יו, חנן. הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בזה. ככה הם היו. כל עניינם הם הבינו שבעצם הכל היה מאת השם. מכיוון שהבינו שהכל היה מאת השם, ככה נכנס העניין. יוחנן, זה היה, השם נתן את הכל.
אז רק אם יש כאלה אנשים, הקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים. אז כן, זה מתתיה וזה יוחנן. בזכות מי היה כל הישועה שמה? בזכות מי היה כל הישועה? בזכות הכהנים. הם עשו את הישועה. הכהנים. גמטריה הכהנים. הכהנים. הכהנים זה בלי וב. הכהנים. מה? זה עוד עניין, זה עוד נגיע אליה גם כן. היא הייתה גם כן חלק מהזה. עוד נספר עליה. יש איזו תקופה מסוימת. מה? הכהנים. בעיה לחשוב? החף זה 25. הנון 55. 55 ו-25. 80. בסוף נשאר י' במם. 130. 130 מילים יש בעל הניסים, בעל הפורקן, בעל הגיבורות, בעל התשועות, עד יודוך הסלע, שזה נגמר ההודעה. 130 מילים כדי לרמוז לך שזה בזכות הכהנים היה שם. הם עשו את הדבר הזה. 130 מילים הכהנים. יש נוסחאות לפי האשכנזים ולפי הספרדים. לפי הספרדים יש בדיוק 130 מילים שזה גימטריה הכהנים. לפי האשכנזים יש כמה גרסאות. יש גרסה שזה נקרא ש בעל הרוקח למשל כותב שגימטריה יוחנן, יוחנן זה 125, הגימטריה זה 124, גימטריה של יוחנן לפי הזה שלהם 124 ולא 130. תלוי אם אתה מוריד חלק, אתה מוסיף חלק, אבל על כל פנים לפי מה שיש לנו אנחנו בנוסח שלנו זה 130 מילים. 130 מילים הכהנים, זה הגימטריה. מתתיה בן יוחנן, כהן גדול. אנחנו על המילה כהן גדול לא נגיד עכשיו, כיוון שזה ארוך מאוד, זה שיעור שלם. למה כהן גדול חייב להיות כאן בתמונה? חשמונאי, זה גם כן, יש על זה עריכות, אבל נגיד כמה מילים על זה. חשמונאי. חשמונאי. איזה מספר זה מזכיר לכם, חשמונאים? שמונה. הכהנים, הכהן גדול, ידוע לכם שהוא היה לבוש עם שמונה בגדים. וגם הכהן הגדול נכנס תמיד למקום השמיני. וגם הוא נמצא בדרגה שמינית. זה סתם ככה שתדעו, שכהן גדול נמצא באזור של שמונה. מה? ושמונה זה מעל הטבע, יפה. אתם יודעים שיש שמונה סוגים של בני אדם. ידוע לכם? הראשון, הכי רדוד, איך קוראים לו? גוי. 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 מגיע לך לאקזמה. גוי. אחר כך, מי הבא בתור? אחרי גוי יש עבד כנעני, נכון? גוי, עבד כנעני. אחר כך מי מגיע? גר, נכון? יש גר גם כן. אז גוי, אחר כך אתה עולה דרגה, זה עבד כנעני, עלית דרגה גר, אחרי גר אמרנו, גר זה כולל. אחרי גר, שמחה כוללת בתוך עבד. עבד. לא, עבד עברי זה יהודי, רגיל. חם שלמה. ברוך הבא.
הבנת? דרגות של בני אדם, אתם חייבים לדעת פעם בחיים שלכם. גוי, עבד כנעני, גר, עבד כנעני, יש לו קצת מצוות. גר, אישה, אישה זה הבא בתור. אם נגיד אלי לאישה, היא תגיד מה, אני אשתשי? היא הרביעית. אתה יודע מה זה קומה רביעית? כנופל אתה מתרסק. ישראל, לוי וכהן. ישראל, אישה, זה הרביעי. חמישי, מי זה? ישראל. ישראל. אחר כך השישי זה לוי. השביעי זה? כהן. והשמיני זה כהן גדול. אם כן אתה רואה שהכהן גדול נמצא? לגד שמונה. מלך זה מעל, זה כאילו כמו שיש ראש ויש כתר. שמת לב? עכשיו גם חוץ מזה יש גם במקומות. המקום הכי נמוך בעולם, אתה מזכיר לי עכשיו משהו שהמורה בכיתה אמרה, תראו בלוח, ראו את כל המפה. אז היא אמרה, דוד, בוא, תראה לנו איפה זה אמריקה. אמר, הנה, אמריקה פה. יופי, שם. שלמה, מגילת אמריקה, אמר דוד. אז מה קרה שם? המקום הכי נמוך בקדושות, בקדושות בעולם. הכי נמוך בקדושה? ארץ הגויים. ארץ העמים, חוץ לארץ. אחר כך, ישראל. אחרי ישראל, ירושלים. אחרי ירושלים, הר הבית. אחרי הר הבית, העזרה. אחרי העזרה, האולם. אחרי האולם, האחד. ואחר כך, שמונה, קודש הקודש. שמונה בגדים. שמונה בני אדם, שמונה מקומות, זה הכהן הגדול. רק הוא יכול להילחם נגד היוונים. לכן הוא חש מונאי. ח. כמה זה ח? שמונה. שמונאים. חשמונאים. למה קורא להם חשמונאים? שתי תירוצים בשאל זה. א', שהם היו אנשים חשובים, חשמנים יעיתיים. חשמונאים היו אנשים מאוד מאוד חשובים. נקראים חשמונאים. וחשמונאים זה מה שאמרנו עכשיו. עכשיו. ויש אומרים שזה היה משפחה שלהם. משפחת חשמונאי. עכשיו. חשמונאים, שמונה. הכהנים הגדולים כל הזמן נמצאים עם הנושא של השמן. נזכרים בתורה וראה לי. חשמונה. עכשיו תגידו לי רבותיי, מה אתם אומרים? קודם כל, זה העניין, מה זה חשמונאים? אז סתם ככה, קודם כל שתדעו, את התאריכים לא אמרתי לכם. מאיך? השישי זה שפחה? השלישי זה שפחה, כן. מה זה שפחה? יש לך... עבד, שפחה? יש לך... גוי? עבד כנעני? עבד כנעני? שפחה? גר, גר. עבד נכלל בתוכו שפחה. עבד? ועבד יש בו שפחה והכל. ואחר כך זה גר, ואחר כך זה ישראל. לוי, כהן, אישה ועבד. גר הוא לפני העבד. גר הוא מיד אחרי העבד. אחרי הגוי. אחרי העבד כנעני. למה? אחרי הגוי. יש עבד כנעני גם, שיש לו קצת מצוות. הוא חייבים. מה? הוא לפני גר תשע. כן. לפני, הוא שני. שימו לב, שלא תגידו לא אמרתי לכם. זה לא יאומן. אתה מסתכל, אתה אומר, זה לא יכול להיות. למה? היה, קודם כל, מה זה נקרא חשמונאי? מה קרה
השמונה, מה עשה? השמונה ניצח בסוף. איך הוא ניצח אותם? שמונה זה מעל הטבע. כדי לנצח את הטבע, אתה צריך לעשות משהו לבוא מהאזור של שמונה. אתה לא יכול לנצח מהאזור של שבע. שבע זה הטבע בעצמו. שבע זה סבע. זה הטבע, יש לו סבע. שבע. כיוון שמילה זה דבר שהוא מעל הטבע. זה מה שהיוונים לא הבינו. מה זה המילה הזאת? מה אתה עושה לילד? מה אתה רוצה ממנו? הוא לא יודע שאצלנו זה הכל מעל הטבע. מעל הטבע. יהודי עושה ברית מילה כדי להחתים את הבשר שלו ולהראות לכולם, אנחנו לא רגילים כמו כולכם. אנחנו מעל. עכשיו, קצת דברים שהם מעל הזה, טיפה. שיהיה טיפה. יש שם של הקדוש ברוך הוא, שם עצם של הקדוש ברוך הוא נקרא הוויה. יודקה ובקה. ויש הצטרפויות שמצטרפים לשם הזה של הקדוש ברוך הוא, שם העצם מצטרפים לו. יש הוויה ואדנות. הוויה ואדנות זה תמיד שאתם רואים בסידור, כתוב יודקה ובקה, בתוך זה כתוב אדנות. כן? זה לצרף אותו בפנים. וזה בהזדמנות נסביר את זה למה זה ככה. יש כיסוי ויש את הפנימי יותר. אבל על כל פנים בצד הפשוט. יש הוויה ואדנות. יש הוויה שמצטרפת עם עוד שם השם, שנקרא אלוקים. ועוד שם השם שנקרא אהקה. כמו שכתוב, אהיה אשר אהיה של החני. בסדר? שלושת השמות האלה, תמיד שההוויה מצטרף איתם. אם ההוויה מצטרפת לאדנות, הוויה זה 26. מצטרפת לאדנות. כמה זה אדנות? א', ד', נ', י'. א', ד' זה 5. נ', י' זה 60. 65 ו-26. כמה זה? 91. שים את זה בצד. עכשיו ניקח זה גם גמטריה אמן. תעשה עכשיו שם השם, הוויה ואהקה. אהקה, אתם יודעים, זה א', ה', י' ו-ה'. א', ה', י' ו-ה' זה 21. וי' כבאבקה שמצטרף איתו, זה 26 ביחד, 47. זה גם כן, שים אותו ליד, ה-91. יש הוויה שמצטרף לאלוקים. תראו מה זה, שם השם, בהצטרפות כל המקומות שלו. הוויה ואלוקים. אלוקים, כמה? 86, יפה. 86 זה אלוקים, הוויה זה 26. 112. עכשיו, הטבע זה אלוקים, לא? כן, הטבע. הטבע זה אלוקים. הטבע, מעל מה שהרגיל. זאת אומרת, אם אתה מסתכל, מי שהטביע את הטבע זה הקדוש ברוך הוא. הטביע חותמו. עכשיו תגידו לי אתם, 91 ועוד 47 ועוד 112. למתמטיקאים הגדולים 250 גמטריה נר, זה הנר של חנוכה. מה ההבדל בין חנוכה לבין שאר החגים? איך נקראים החגים? מי יודע איך נקראים החגים? מועד. מה זה מועד? מה זה זמן? למשל כתוב על בית קברות שזה מקום שנקרא מועד לכל חי. מה זאת אומרת? זה הזמן שבן אדם מגיע לשם, המועד, אתה הגעת למקום. המועדים, אנחנו הולכים אליהם. אנחנו הולכים לחג סוכות. אנחנו הולכים לחג פסח. אנחנו הולכים לחג. ולכן ביום טוב ובשבת. אנחנו הולכים לשבת. תגיד לי, ביום טוב ובשבת, שמדליקים נר, מאיזה גובה אתה יכול להדליק את הנר? מ10 טפחים במעלה. למה? כי השכינה לא יורדת מתחת ל10 טפחים. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, באים לחג, מדליקים את זה למעלה. למה? אתה בא לחג. יש רק חג אחד שהוא בא אלינו. הוא נכנס אלינו לבפנים.
חנוכה. למה? חנוכה, את הנר של חנוכה איפה מדליקים? משלוש עד עשרה. משלוש עד עשרה, מתחת לעשרה צפחים. למה? כי הקדוש ברוך הוא יורד אלינו. זה חג שהוא נכנס לתוך הטבע. הוא נכנס אלינו החג הזה. זה משהו מעל הטבע שנכנס לטבע. כי מה שקרה שם זה הנס ניצח את היוונים. השמונה ניצח את השבע. השמונה נכנס לשבע וניצח אותו. הנס זה לנצח את הטבע. כי הטבע הולך רגיל. פתאום קרה נס. מה זה? נס זה לקח את הטבע ולשדד אותו. אתה לא שווה גרוש. יש פה משהו מעליך. וזה נקרא הנס של חנוכה. שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו. הוויה עם אדנות, הוויה עם אלוקים, כל שם השם מצטרף, יורד לתוך הנר הזה, אבל שלא יהיה עד הרצפה. יש שלושה טווחים. למה? כי גם אתה עושה משהו. אל תשב. תעשה גם אתה משהו. אל תחשב שהכל רק למעלה. אתה גם כן צריך לעשות משהו כדי לקבל את הנס. וזה מה שהיה לעם ישראל. לכן זה יורד למטה מעשרה טפחים. זה, עכשיו, כמה זמן זה? חצי שעה. יש חצי שעה שהקדוש ברוך הוא יורד, שיורד לך הארה גדולה, ממעל הטבע לתוך הטבע, חצי שעה של הדלקת נרות. באותה חצי שעה, זה כמו יום טוב. אסור בעשיית מלאכה. למה? אתה מקבל אור וזה בורח. זה ברק שנכנס ובורח. אכלת משהו מזה? קיבלת. לא אכלת? אכלת אותה. זה הכל תלוי. אתה צריך לדעת, זה נמצא בפנים. זה זמן שזה מגיע אליך מיד. זה ברק שבא והופ, בורח. אם אתה תפסת אותו, יש דבר שבן אדם רגיל, רגיל. אתה רגיל אליו. אתה רגיל. אדם הולך לשוק, חוזר מהשוק, אוכל, שותה, אוכל, גמר לאכול, עוד פעם הולך לשוק, חוזר מהשוק, עוד פעם הולך לשוק, הולך. מה זה? זה רגילות. אתה רגיל לזה. חנוכה, זה נכנס אור בפנים, ואתה צריך לדעת. תפסיק עם ההרגלים האלה. עד מתי חנוכה צריך להדליק אותה? עד שתכלה רגל מן השוק. עד שההרגלים שלך יצאו מהשוק הזה. אתה תקוע בתוך השוק. כל כולך תקוע שם. יאכל, ישתה, ישן, יקום, יעשה. עד שתכלה רגל מן השוק. הוא אומר, חייבים ללכת לשוק. 48 שעות אתה תלבש שווקים מלאים באנשים. ראית? זה הבעיה של כל האנשים בעולם. לכן אנחנו בבית אליהו. למה? כדי לצאת מההרגלים של השוק. אנחנו מתרוממים. כשבן אדם לומד תורה הוא מתרומם. האור החיים הקדוש כשהיה נותן שיעור היו רואים אותו חצי מטר מעל האדמה. חצי מטר מעל האדמה. היו רואים אותו. הבן אדם מתרומם. למה? כולם היו רואים אותו. כולם. הוא לא יכול להיות למטה, אי אפשר. אז תסתכל עליי. תראה כמה אני תקוע בתוך האדמה. אתה יודע? אתם לא יודעים שזה ככה? זה ככה היו גדולי עולם. גדולי עולם היו... למה אנחנו לא מתרוממים? כי אנחנו לא שותים רדבולים. אנחנו לא מתרוממים. הוא שותה רדבול כדי לעוף, הוא לא יודע שרד זה מתחיל כבר בירידה, תבין? אתה יורד למטה, הוא חושב שהוא עלה למעלה, זה ירידה. לא, לא, ממתי שאתה מדליק, יש לך חצי שעה. גם הדלקת ב-12 בלילה. מ-12 בלילה עד 12 וחצי, זה הזמן. זה חצי שעה שלך. חצי שעה שלך, כל אחד יש לו את החצי שעה שלו. אחד אמרתי לו, עכשיו פרשת השבוע, פרשת וירא. אומר, אני בבראשית. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני הולך בקצב שלי, כזה לאט לאט. כל אחד והשעה שלו.
מרוקאי אחד אמר לי, צריכים בחנוכה לרקוד כשאני רואה דלוקים, עד שהרגל תתנתק מהשוק שלך. אמרתי לו, איפה זה כתוב? אמר לי, כתוב, עד שתכלה רגל מן השוק. עד שהרגל... הוא הולך לדבר איתו. עכשיו, תראה דבר מדהים. בן אדם יש לו חצי שעה, המעל הטבע נכנס לטבע, והופ, עולה בחזרה. תפסת אותו, תפסת. אתה מבין, אתה מצפה לתפוס, תפסת, זה שלך. כולם תופסים כאן. אה? כולם תופסים, כל אחד המגע הזה לא. בדיוק, כל אחד תופס, אבל תדע לך, זה חצי שעה. מה אתה עושה באותה חצי שעה? מה אתה עושה בזמן הזה? שרים, רוקדים, אומרים מזמור, מזמור של חנוכת הבית. זה הרגע, או, ברגע הזה עם אדם לומד, עם הילדים שלו, כשהוא לומד, עושה איזה דבר שקשור לחנוכה, אז הוא תפס, והוא תופס את זה לכל השנה, עד שתכלה רגל מן השוק. העיקר שהוא לומד דבר שהוא רוחני, למה? כי זה זמן רוחני עכשיו. ואז במילא זה יורד. אחרי סופגניות, אז יהיה לו הרבה סופגניות במשך השנה. אחד עשה שם קוסם אחד, העלים למישהו את השעון, ואז אמר איפה השעון שלי? אז הוא נתן לו סופגניה, וכשהוא פתח אותה מה היה בפנים? ריבה. אז בסך הכל הוא חשב שהוא עשה משהו. אמרתי להם, פה זה גם כן דבר מדהים. אתה יושב שם, מדליק את החנוכיה, היו גדולי עולם שהיו יושבים עם הנרות, יושבים להסתכל על הנרות, והיו מקבלים את כל ההשראה של העניין הזה. למה? זה הזמן. חצי שעה, זה הזמן שלנו, שמעל הטבע יורד לתוך הטבע, מנצח אותו. ככה היה, החשמונאים. למה הם חשמונאים? כי השמונה ירד לשבע, ניצח אותו, וזה זמן של חצי שעה, שחייבים לנצל את זה. זה נקרא חשמונאי. יש עוד אריכות גדולה על זה, דיברנו את זה בפעמים הקודמות. כשעמדה מלכות יוון הרשעה, כשעמדה, מה זה כשעמדה? מה זה עמדה? על מה הם עמדו? כשעמדה. כשעמדה מלכות יוון על עמך ישראל. כמה זמן הם עמדו עלינו? אתה יודע מה זה לעמוד על בן אדם? אתה יודע איזה לחץ אתה מרגיש שעומדים עליך? אומר הרמב"ן, ולחצום לחץ גדול. אתה לא יודע מה זה היה לחץ. סתם ככה שיהיה לכם היסטוריה. בית שני. אתם יודעים שבית ראשון היה 410 שנים. אחר כך הייתה גלות בבל. גלות בבל כמה הייתה? 70 שנה. נגמר גלות בבל, התחילה מלכות פרס. מלכות פרס הייתה 34 שנים. בית המקדש בנוי. ומלכות פרס הייתה 34 שנים. זוכרים את אחשוורוש? זה המלכות שבאה אחרי מלכות בבל. 34 שנים. אחר כך, אחרי 34 שנים, כשהבית היה בנוי, אם כן, כמה זמן הבית בנוי? 34 שנים. באו היוונים והשתלטו. היוונים בהתחלה עשו השתלטות על עיר אלם, 6 שנים בלבד. ואחר כך הם התפרסו על כל העולם. כמה זמן הם שלטו כשהבית היה קיים? 180 שנה. היוונים לא באו ככה כמה שנים והלכו. 180 שנה. תקופת אריסטו, הוא היה, אלכסנדר מוקדון היה תלמיד של אריסטו. עכשיו, הם היו בתקופה הזאת. בית מקדש קיים. אם כן, 180 שנה ועוד 34 שנים, 214 שנה. ואז אחרי 180 שנה עשו את הגזרות, ובתוך הגזרות האלה עם ישראל מה עשה?
החשמונאים באו. והחשמונאים התחילו לעשות מה שעשו, וניצחו אותם, והם שלטו החשמונאים, הזמן שנשאר 103 שנים שלטו החשמונאים. 103 שנים. 180 היו, קודם כל היה 34 פרסים, לא לשכוח. שיהיה לכם בנוי, בית המקדש בנוי. 130 שנה, 34 שנים היו פרס. אחר כך 180 שנה היו היוונים. אחר כך החשמונאים התגברו עליהם והיו 103 שנים. 103 שנים. מי התגבר על החשמונאים? הורדוס. הורדוס היה עבד של החשמונאים, והוא התגבר על החשמונאים ומלך 103 שנים. 103 של החשמונאים, 420 שנה ביחד הכל. 34 ועוד 180 ועוד 103 ועוד 103. זה היה 420 שנה של בית המקדש השני. זה התקופה שלהם. החשמונאים, אנחנו נלמד איך הם התגברו עליהם. אחרי החשמונאים, מה קרה לחשמונאים? היה הורדוס, אחד העבד שלהם, והעבד הזה, הגמרא מסכת בבא בתרא, הוא שמע יום אחד שיש יום בשנה שאם אתה מתגבר על האדונים שלך אתה יכול לנצח את כולם. והוא גילה את היום הזה, ובאותו יום עמד על החשמונאים והרג את כולם. השאיר רק בת אחת. אמר, אני אתחתן איתה, ואז יגידו שאני מהחשמונאים. ואז מכיוון שיגידו שאני מהחשמונאים, כאילו יש לי ייחוס. כן? מה היא עשתה? היא גילתה שזה מה שהוא רוצה לעשות, עלתה על הגג וצעקה. אבותיי, כל מי שיגיד לכם שהוא מהחשמונאים, שקרן. רק אני נשארתי, ואני אומרת לכם, היי. קפצה ומתה. מה עשה? מה היא עשתה? שם אותה בתוך דבש? כן, השאיר אותה כדי ש... מה זה עזר לו? כלום. אבל הוא מלך 103 שנים. בסוף ההורדוס הזה הרג את כל חכמי ישראל, שחט את כל הסנהדרין. הוא השאיר לו ליד, ליד ברחוב, ליד. הוא מרח, לא, זה הוא מרח אותה בדבש כדי שהיא תישאר קיימת, כמו להחנות אותה. שם אותה בדבש, היא נשמרת כדי שהיא תישמר. מה קרה עכשיו? מה שקרה פה זה דבר מדהים. הבן אדם הזה, הורדוס, השאיר את בבא בן בוטה, והוא עשה אותו עיוור, אבל השאיר את בבא בן בוטה, והוא הלך והרג את כל החכמים. למה? כי הוא אומר, מי דורש את הפסוק? מקרב אחיך שום תשים עליך מלך מקרב אחיך. אחיך זה רק מי שאחיך, אבל זה עבד. עבד לא ימלוך, ולכן לא נתנו לו. אתם דורשים ככה? שחט את כולם. והוא מלך 103 שנים. והבן אדם הזה, בסופו של דבר, בנה, שיפץ את בית המקדש. אומרים חז"ל, מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין יפה מימיו. הוא עשה את בית המקדש. למה? הוא הלך לבבא בן בוטה, אמר לו, מה התיקון שלי על מה שעשיתי? אמר לו, הוא קיבה אורו של עולם, הוא יאיר אורו של עולם. אתה חיבאת את החכמים שזה האור של העולם, עכשיו תאיר את זה בחזרה. והוא הלך ותיקן את בית המקדש. על כל פנים, זה התקופה שעמדה מלכות יוון הרשעה. פסח, פסח, מה אתה אומר? בפסח, בהגדה אומרים, והיא שעמדה, תורה. והיא, מי זה והיא? התורה. זה יין, יין ודם.
נכון, אבל מה זה והיא? אתה מסתכל על אשתך ואתה אומר לה והיא שעמד על אבותינו ולנו. לא, היא עשה רק לפניי. התורה. והיא שעמדה. יש אומרים שזה השכינה ויש אומרים שזה התורה. התורה. היא שעמדה לאבותינו. עכשיו היוונים בא רצו שעמדה עלינו לחלות את התורה. מה הם עשו לנו היוונים? לחצו אותנו, זה כמו בן אדם עומד על השני על הראש. הוא לא יכול לזוז, עומד עליך על הראש. עמדה. עמד עלינו, עמדו, כתוב, טבעתי. טבעתי. תהילים. באבן מצולה. באבן, מה זה מזכיר לכם? יוון. טבעתי באבן מצולה ואין. מעומד. מה זה? אי אפשר לעמוד. אם אתה נמצא במצולה, על מה תעמוד? זה מים. ויש מישהו מעליך, עומד עליך. טבעתי באבן מצולה ואין מעומד, אני לא יכול לעמוד. אבל הם, כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל, הם עמדו עלינו. עמדו עלינו ולחצו לחץ גדול בגזרות שלהם. לא רצו לתת לנו. מלכות יוון הרשעה. אנחנו היחידים בעולם שיודעים שהם רשעים. שאלת כל העולם, מה אתה אומר על יוון? אולימפיאדה וכדורגל, הם עשו את התרבות, את האנושות. אשריכם, אשריכם, אשריכם. אמרתי פעם לאשתי, אשרייך, אמרה, לא רוצה אשריי, תביא מזומנים הכי טוב. אשרייך, מה לך כל הסיפור הזה? אשריכם. כולם מה אומרים על היוונים? מה הם עשו? אנחנו היחידים שיודעים שהם רשעים כאלה שאין כמוהם בעולם. כל הסיבוב שלהם זה רשעות. כל העולם לא אומר ככה. פתח ספרי היסטוריה, עם ישראל יגיד את האמת מול הפנים. כולם יגידו התרבות, הכל, ואנחנו היחידים שנגיד להם, אתם שקרנים. והם הכניסו את זה חזק, את התרבות הזאת. וואה, הם היו אנשים חכמים, איך אני יודע? פעם נסעת ממונית, פתאום הנהג מונית עצר באמצע. ואמר, יש! חשבתי המשיח בא. מה קרה? אומר לי, ישראל ניצחה את יוון 2-0. אמרתי לה, אני לא מבין. אם יוון ניצחה את ישראל 2-0, למה אתה שמח? אומר לי, לא! אל תבלבל אותי! ישראל, יוון, הפסידה. ישראל ניצחה 2-0. אומר, אני שומע טוב, אמרתי לו. ישראל הפסידה, יוון ניצחה את עם ישראל 2-0. הוא אומר לי, תשמע, אני מוריד אותך מהמונית, ותלך ברגל. אמרתי לו, אדוני, אתה תגיד את האמת. יוון ניצחה את ישראל 2-0. נתן מכה על ההגה. בום! אמרתי לו, אני אסביר לך את זה. מי המציא את המשחקים? יוון. אם הם הצליחו להיכנס לעם הקדוש הזה, שזה עם ישראל, והכניסו להם את המשחקים, סימן שהם ניצחו אותנו 1-0. אבל אם הם הצליחו להכניס לנו את המשחקים כל כך חזק, עד שאנחנו מנצחים אותם 2-0, סימן שהם ניצחו אותנו 2-0. זה חזק. הכניסו את זה חזק מאוד. אין לו ברירה, איפה ילך? חוץ מזה, אם הוא לא יקח אותו, אני אטבע אותו. אחד אמר לאשתו, בואי ניקח מונית. אמר לו, כמה עולה מפה לתל אביב? אמר לו, 30 שקל. אמר לו, ואשתי? אמר לו, אשתך תעלה בחינם. אמר לו, את רואה, את לא שווה כלום. לכן אמרתי להם, רבותיי, זה העניין. ננצח אותם 2-0. הם ניצחו אותנו 2-0. למה? החדירו את זה חזק. זה נקרא אנשים חכמים. זה לא סתם חוכמת יוון. חכמים, חכמים. אז אנחנו נמצאים רק כשעמדה מלכות יוון הרשעה. כשעמדה על עמך ישראל. אחר כך נמשיך הלאה.